מר פרוקופיוס פבלופולוס, גם נציג הקרן הקיימת לישראל, הרב צבי גרץ, שהוא חבר דירקטוריון בקרן הקיימת, וגם מנכ"ל התנועה הקונסרבטיבית העולמית. אני רוצה להזמין את הרב צבי גרץ לשאת דברי ברכה. בבקשה. כבוד נשיא הרפובליקה ההלניסטית, פרוקופיוס פבלופולוס, השגריר לידון למברידיס, שגרירת ישראל ביוון, עירית בן אבא, אורחים נכבדים, ברוכים הבאים. אני מתרגש מאוד לברך אתכם בשם קרן קיימת לישראל, שהוא ארגון איכות הסביבה המוביל והחשוב במדינת ישראל, אותו הקים הרצל, שעל ההר שלו, שקרוי על שמו, אנו נמצאים לפני למעלה מ-115 שנים, כשיהודים עוד היו מפוזרים בין כל העמים, ועדיין לא הייתה לנו מדינה. קרן קיימת לישראל היא הפרלמנט של העם היהודי בכל העולם, כולל ביוון, וקרן קיימת עזרה להקים את המדינה הזאת על ידי גאולת האדמות ועל ידי השותפות של כל יהודי ויהודי בעולם במפעל הציוני הזה, ועל ידי התמיכה של העמים והממשלות שאפשרו למדינת ישראל לקום ב-1948. קרן קיימת לישראל עוסקת בחינוך לקיימות, איכות הסביבה, אהבת הארץ, הבנה בין יהודים לערבים, לנוצרים, למוסלמים. קרן קיימת לישראל גם אחראית על נטיית יערות בישראל. בהזדמנות זו אנו רוצים גם להודות מקרב לב לעם היווני ולייעור היווני, למחלקה שאחראית על היערות ביוון, שלקחו חלק מכריע בכיבוי השרפה ביערות הכרמל שהשתוללה ימים רבים לפני כמה שנים בצפון הארץ וכיבדה את חייהם של 44 אנשים. המטוסים המיוחדים שלכם הגיעו והצילו אותנו במהלך השרפה האיומה הזאת, ועל כך אנו באמת רוצים לומר תודה. כמה סימבולי שהיום בעוד כמה רגעים אנו ניטע עץ באדמת הארץ הקדושה לכולנו, לזכר אותם נספים והעזרה של העם היווני. אנו גם נמצאים מטרים ספורים מיד ושם, מקום בו ביקרתם לפני רגעים ספורים, ואנו זוכרים את התמיכה של יוונים רבים בבני העם שלנו במהלך השואה, באותם ימים נוראים שחלקים בעם היווני עזרו והצילו יהודים. העמידה שלכם עם היהודים חשובה לציין במעמד זה. זכור לטובה אותו כומר וראש העיר של זקינטוס, שאמר לנאצים שבאו לבקש את רשימות היהודים כדי לאסוף אותם ולקחת אותם למחנות ההשמדה, הוא עמד בגאווה ואמר להם, בראש הרשימה תשימו את השם שלי ואת של ראש העיר, ואז אני אתן לכם את שאר היהודים, וכמובן שהוא לא עשה זאת, וכמובן שכך גם הוא ואחרים הצילו את היהודים, נלטו אותם לכפרים וליערות הסמוכים, ורבים ניצלו.
כמה סמלי שאנו נוטעים עץ במקום הזה, הסמוך ליד ושם, לרגל הביקור המיוחד הזה שלך והפמליה שלך. אנו מודים שוב פעם על הכבוד הגדול שיש לקרן ישראל, קיימת לישראל, לארח אותך כאן, מאחלים לך ביקור מוצלח, המשך שיתוף פעולה פורה בין המדינות והארגונים השונים שכולנו עמלים לטובתם ולטובת העולם הזה. תודה רבה לרב צבי גרץ על המילים החמות.